אתם יודעים, יש לי קטע כזה שאני כל הזמן הולך עם תיק, כל החיים שלי, והוא ריק. למה? למה אני עושה את זה? זה כדי להזיע בגב. הנה, אבל אם... סליחה, את לא מחזיקה אותו כל הדרך. יאללה, בואי, יש גבר בלי חוץ. וואי, בחיים שלי לא ראיתי דבר. מה מצאת? מה זה? תראה, זה תולעים. תולעים? איפה? פה! וואי! יואו! איפה הזום? איזה מוזר! הנה, רגע, הנה, אתם רואים כל זה תולעים, איך סינה על דינה? מה איך, זה מאמן? סתם, זה לא מגיל, אבל לא ראיתי אף פעם דבר כזה. כאילו תולעים, וואו, מה זה תולעים? ראית פעם תולעים? לא, עוד בצבעים כאלה, רק אצל כלבים בטוס הגיעת לשם. אנשים לא יודעים למה עצרנו פה. טוב, די, זה לא תוכן, בואי ונלך, מה למי אכפת מהתולעים האלה כבר? אני רוצה לצלם. תראי, זה נוגע אותי בעדשה, איך. טוב, תראה, 100 תמונות, תעלי לאינסטגרם 10 לייקים, בואי. עדיין לא הגענו. אני רוצה להגיד ש... כל פעם שאת מדברת ככה, אני חותך טק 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 טק. זה הרבה זמן עבודה, דברי. Talk to the hand. אני רק רוצה להגיד שאני בתור בן אדם שכן אוהב את ישראל, וכן ראיתי את עצמי גרה שם בהמשך של החיים שלי, הרבה יותר טוב לגור במקום שהוא רגוע, עם אנשים מנומסים, ו... לא, אבל תראי, יש בישראל לא חסר אנשים מנומסים, וגם יש חיות, אבל גם פה יש חיות, פשוט פחות. נכון, אני בסך הכל אומרת שכשהאווירה במדינה יותר רגועה, הכל שם זורם יותר טוב. ומשהו צריך להשתנות בישראל בשנים הקרובות, ומאחרת יש שם... לא יכול להשתנות כלום, כי זה... בדיוק רציתי להגיד שאנחנו כאילו בתור ישראלים, לא יודע אם להגיד ישראלים שעבר, עברנו כולה לפני 7 חודשים, 8 חודשים לפה. רציתי להגיד שכאילו זה לא שכל הישראלים בגנים חרה, זה לא ככה, פשוט נדפקנו מההתחלה. אחרי מלחמת העולם השנייה, היטלר, עניינים, בלגן, רצח עם, היו צריכים ללכת לאנשהו, לישראל, מקום שלנו, אבל זה מקום בעייתי, קטן, צפוף, וזה מתבטא, אין מה לעשות. כאילו, אין מקום שם לשום דבר, אין מקום. כשאין מקום, מה קורה? יש לחץ. נכון. ושיש לחץ בלגן. קשה. אז כאילו... אבל זה עדיין המקום שלנו, וזה המקום היחיד שיש לנו בעולם, אז... בסדר, אבל לא יחזור להם שתיים, אין מה לעשות, אז הלכנו, כי וואלה, באמת, הבטם ליין זה לא עצבים והפקקים, זה פאקינג הדירה המזוינת שאי אפשר לקנות שם. נכון. זה מעצבן. זה למה עברנו. מה אני... תקשיבו, יש לי אחלה משכורת, באמא שלי יש לי אחלה משכורת, אני לא יכול לקנות שם כלום, כי אין לי סבא עשיר, ואין לי, לא נולדתי עם כפית של זהב בטוסיק. מה אני אעשה? עד כן? לא. מה לעשות? אולי הייתי צריך להתחתן עם מישהי עשירה ממש כזאתי? לא, אבל אולי כדאי לעצור ונצלם, כי זה דעת ככה שאתה הולך ואתה לא תהיה מנצח. לא, נהיה, בחיי זה, אני מחזיק את זה פשוט ממש יציב. העיקר זה שאיך ששומעים גם לא רק רואים, שומעים נראה לי בסדר. נכון, יש פה צריך לשים כזה יותר שחור, הנה, וואו. וואי, איזה רואים פיצוץ. אני עוד שנייה זורק את המצלמה לירקון פה. ובעצמי נופל פה למים. קיצר, אל ת... לא יודע. אל תמהרו לטוס לחול ולחיות פה, כי בטח כן, זונות, יש לכם מלא כסף, לא? אתם רוצים לקנות בית? כן, לא, תקשיבו, זה לא שדירה פה לשקל וחצי, פשוט אפשר לקנות פה, אוקיי? נכון, אנחנו נקנה אולי במיליון שקל בית, 1.5 מיליון, אולי אפילו 2 מיליון, אבל גם ב2 מיליון, שזה מלא כסף, אנחנו לוקחים פה משכנתא וזה, אין סיכוי בארץ. כאילו, יש סיכוי, אם אני רוצה לגור בנזרקיר שרחוקה ממש ו... ראש העין, חריש, בר שבע, בת חפר. אני באמת, תקשיבו, אני נולדתי ברמת גני, אני רמת גני, תל אביבי, whatever. אני נחקחתי אוטובוס 60 ולא זוכר כמה, מתל אביב, 66, נכון, לשוק הכרמל. לא זוכר, 60 ומשהו. היה גם קו נראה לי 22, היה בילד. אני לא, הייתי מתל אביב. נילה, רצים פה לעבור. כן, קיצר... וואלה, לקחתי אוטובוס, הייתי בתל אביב כבר בגיל 10-11, נסעתי לבד לאמא שלי, אמרה לי, סלן, שאתה רוצה, לא אכפת לי, הכל בסדר, סומכת עליך, אתה יכול לנסוע, הראתה לי את הדרך פעם אחת, נסעתי כבר לבד, וזהו, אני רגיל למרכז, מה אני אעשה? כאילו, זה נראה כאילו אנחנו עברנו לכפר פה עכשיו, זה לא ככה, כאילו, זה לא כפר, כאילו, זה נראה לכם כפר, תסתכלו שמה. למה אתם אומרים שזה כפר? תראו כמה בניינים, הנה רמת גן, בבקשה, אבא הלל, בורסה. התחלתי לצעוק פה, סליחה, זה לא מתאים פה. מנער, אנשים מורידים את הראש, כאילו, סתם, לא אכפת להם. את עצרת, למה עצרת? כי זה ממש קוצני, וזה מעניין אותי. טוב, הדרך ארוכה, תקשיבו, בכל כך אנחנו מדברים על מעבר פה. אוטוטו, עם הקצב פה, אנחנו מגיעים לפארק לאומי. אוטוטו, הבדיחה הזאת כבר נהיית ישנה.
זה לא מצחיק. טוב, נצלם עוד מעט, כי וואלה זה... יש עוד דרך. יש עוד דרך. אני אשים בגוגל מפס, תראו כמה הלכנו. אמיצים וחוזרים מונית, נכון? נכון. אה, ברור. אין לי כוח. אגב, מונית פה אולי היה לנו... בדיחה. בדיחה. כל הדרך שאנחנו הולכים, נגיד נלך עכשיו, זה ייקח איזה שעה. המונית זה כאילו... 5 פאונד, יענו, 5 פאונד זה 20 שקל, משהו כזה, זה כלום כסף בארץ. כאילו, זה היה עולה נסיעה כזאת 40-50 שקל. היה שלא נתחיל לדבר על מחירים פה, זה הזוי. לא נורמלי. טוב, אנחנו פה, יש עדכון מהשטח, חבר'ה. נגמר הנער בינתיים. נגמר הנער, עלינו לשטח, זה היה נראה כאילו אנחנו ממשיכים, אבל הוא פה למטה, לא. אנחנו לא full of shit, כאילו, אתם יודעים. לא יודע, אנחנו עוד שנייה נרד למטה, פשוט נגמר שם הדרך. אבל זה לא משנה שאנחנו הולכים בנער, זה מה שמשנה זה שנראה לכם לאן הוא מגיע, כאילו זה אותו דבר לרמת גן, זה לא מצחיק. איך אומרים פול אוף שיט בעברית? מלא בחרה. אבל זה נשמע כאילו מישהו נפל למיכל מלא בחרה. זו שאלה טובה, צריך לשים את זה בוויקי מילון, מלון. תמיד אני מחפשת משהו בוויקי מילון, מלון, קוקו מלון, ואז אני לא, לא מופיע לי התשובה ישר, לא מתקל על זה. מה זאת אומרת? איזה תשובה לא מופיע לך? נגיד, אתה מחפש איזשהו סלנג. ואז אתה כותב את זה בגוגל, יוצא תשובה. וזה בוויקי מילון צריך ללחוץ על הקישור, אני לא רוצה שזה ישר מופיע לי, זה לא מופיע. נראה לי שלא הבנתי. אני אסתכל על הווידאו אחר כך בבית, אני פשוט חושב על כל מיני דברים. אני אבין את זה אחר כך, אל תכעסי עליי. אני שוב ממש... כולם ידעו שאנחנו לפעמים מתווכחים. אנחנו לא מתווכחים. אנחנו כן, אנחנו כל הזמן רבים, כל שנייה. סתם, אני צוחק, אני רק רוצה ליצור תוכן שכולם יחשבו, יואו, איזה מעניינים, כל הזמן רבים וזה. אנחנו כן, אנחנו כבר איזה 18 שנה ביחד, אנחנו כל הזמן רבים, בלי סוף, לא מבינה. תקשיבי, זה לא עובד המצלמה. סתם, אני לא מאמינה, טוב. קיצר, פה, כמו שאתם רואים, גם בונים. אתם רואים גם בונים פה. אבל פה זה יותר מסודר, לא כמו בארץ. תקשיבו, אם אתם יודעים אנגלית טוב, כאילו, אוקיי? אז אתם יודעים שזה פדרסטריאן. אם אתם לא יודעים שזה הולכי רגל, אז חבל לכם הזמן, תראו, זה מגיע. כן, קיצר, פדסטריאן, שתלמדו קצת אנגלית, שיצא משהו מהסרטון הזה, אם מישהו צפה עד לפה. פדסטריאן, זה הולכי רגל, תזכירו. פדסטריאן, אוקיי? פדסטריאנס. כן, טוב, עוד שנייה נחזור לנער למטה, אל תדאגו, שאנחנו לא יודעים מה קורה פה. תראו, אני אראה לכם מה ההבדל העיקרי פה בעבודות בנייה בין ישראל לאנגליה או מקומות יותר מסודרים. מה? עצרנו. וייט, כן, קודם כל. עצרנו, תראו, ששמו פה כזה מעבר חצייה זמני מסודר, אוקיי? זה דבר ראשון. דבר שני, הסתכלו, מה הם שמים פה לאנשים נכים עם מוגבלויות לכאילו כיסא גלגלים, אתם מבינים? אנחנו חושבים פה על הכל, כאילו, בארץ העבודות בנייה הזה, על האיסטור, עשו באלנבי שם בושה וחרפה. סוגרים עסקים וכאלה, פה הכל מסודר כזה. אבל זה בגלל שבארץ אין מקום לשום דבר, אין מה לעשות. כאילו, אתם יודעים, לפעמים אנחנו הולכים פה ברחוב, פנצ'סטר, פתאום באיזה חור רואים איזה מישהו דתי וזה מצחיק. לא פעם ולא פעמיים ניסיתי לדבר עם מישהו בעברית, והם פשוט לא עונים כי הם לא יודעים עברית, אז כאילו שהם מתפללים. הם כאילו קוראים אנגלית, מדברים עברית, או קוראים עברית, מדברים אנגלית, אבל הם לא יודעים מה הם אומרים. ברוך אתה, אדוני, בבבבבבב, לא יודעים כאילו... לא דוברים את השפה, אבל בתפילה הם כן בעברית. כן, זה כמו שאני אגיד, בגדה, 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 אני לא יודע מה אני אומר. אני לא מבין איך זה הגיוני. גם אני לא מבינה. אתה מדבר עם השם. זה קצת מטומטם אפילו לעשות את זה. כן, זה דפוק לגמרי, אני לא יודע. תתפלל בשפה שאתה מבין. שיתפללו באנגלית. מה, אלוהים אכפת שאתה מדבר עברית או אנגלית? לא מוצא את ההיגיון בזה. קיצר, הנה, אנחנו חזרנו לאגם. אתם רואים, פשוט בכיוון אחר. הלכנו לאורך שלו, אבל כמעט. כאילו, היינו צריכים לעלות, הכביש, זה היה חסום. מה זה? הלכנו למקום שנקרא The הוא מחזיק את המכנסיים שלא יפלו לו, זה לא יכול לצלם, אבל זה באמת. סליחה. מה זה? אתה תסביר לנו פעם קודמת לימדת אותי? תקשיבו, מי שלא יודע מה זה, זה נראה לי לשים פה חבל של ספינה כמו בטיטניק, לעצור. אבורד! All aboard! Motherfuckers! Tiny Rick! Dog waste. פח לדוג וייסט. תראו, זה הרכבת כזאת שהיא מגיעה לכל מקום, אבל היא לא קרקעית, אוקיי? בעצם זה כמו בירושלים. אז זה רכבת קלה, אפשר להגיד לדעתי, נכון? כן. וזה די חרה, התחנות שלו ממש רחוקות אחד מהשנייה, נסענו בזה כמה פעמים, זה ממש יקר משהו מה? הכל זול פה, אבל זה יקר, זה 9 שקל כמה. כמובן שאם אתה מביא לו 9 שקל, הוא יזרוק אותו מהרצפה, הוא יגיד, sir, we don't accept your 9 שקל. Only credit. כן, אני מתכוון ביורו, פאונדים, אני מתכוון פאונדים, סליחה. מה זה? אפשר גם את זה לעשות עם זה. כמה וכאן.
שמה. עוד שנייה פונים ותראו לאן הנהר הזה מגיע. תראו איזה צילום יפה. מדהים. תראו איזה אנשים מגניבים, מדהים. גם את מגניבה. אני עובדת במדיה סיטי. היה לי כבר, תודה. ירוק. סגול, זהב. סגול, היה לי משהו דומה. תצבעי את השיער לחום קקי. היה לצערי גם כן, היה חום מגיל כזה. מה הצבע הבא בקיצור? בלונד? בלונד. אני all favor, all favor. בלונד. את יודעת מה אומרים על בחורות בלונדיניות? They have more fun. לא יודע, טוב, אני לא ידעתי.